ראשון לציון, ערב טוב, כאן קדוש, בשם השם נעשה ונצליח, אמן. קדוש ברוך הוא, יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, אמן. בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, היום זה שיעור שהוא מיוחד במינו, למשפחה ש... בוא נגיד, אולי הכי, אם לא, היקרה לי מאוד, משפחת בן שושן היקרים, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם ברכה, הצלחה, שלום בית אמיתי, זר הקודש של בר קיימה בעזרת השם. ישועות, ובעזרת השם הרבה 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 הצלחה ובריאות וכל הדברים שאני מאחל לעצמי, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן להם פי אלף, במהרה בימינו, אמן ואמן. נגיד שבעזרת השם גם הצילום והעריכה שיש לנו פה היום מוקדש להצלחת כל משפחת דרי, ובראשם אביו ומור, זוג שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם, בעזרת השם להצלחת הבנות שלהם, לאימנואל בת מור ולאיה בת מור, הקדוש ברוך הוא ישמור אותם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, במהרה בימינו, אמן ואמן. אני אגיד לכם להקדמה של השיעור שלנו היום, שזה דבר ששמעתי אותו בימים האחרונים מהרב שלי, הרב רונן שאולוב, דיבורים של אהבת ישראל גדולה, במיוחד בימים האלה צריך להרבות המון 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 אהבת חינם, ובימים האלה כמה שיותר. אני גם אגיד לכם למה. הימים האלה שבין אישה באב לראש השנה, יש לנו בפנים איזה חודש? חודש אלול. הימים האלה זה ימים של חשבון נפש בינינו לבין החבר שלנו. יום הסליחה האמיתי זה יום הכיפור. יום כיפור זה יום שכולו לקדוש ברוך הוא. הימים האלה שבין תשעה באב לראש השנה, זה ימים של נטו לעשות סליחות בינינו לבין עצמנו. וככה אומר גם ספר אהבת חסד של החפץ חיים הקדוש, רבי ישראל מירדין. הוא כותב שמה, רבי ישראל מירדין, הוא כותב שבימים האלה חייב להרבות הרבה הרבה, הרבה אהבה פה למטה. למה? כי ברגע שמרבים אהבה פה למטה, נהיית אהבה גם למעלה אצל היכלות של הקדוש ברוך הוא. אני אגיד לכם איך אנחנו, פה למטה, בערך, עושים ונעשה את הדברים האלה, גם במהלך השיעור, אבל בואו קחו טיפ קטן ממני, ממש קטן, לא לבן אדם שהוא שונא שלך חס ושלום, לא לבן אדם שהוא... אתה לא אוהב אותו, אלא לבן אדם שעשה לך אי פעם טוב וקצת התרחקתם. לשלוח לו הודעה, אחי, שלא תחשוב שכחת, שלא תחשוב שאני שכחתי מה שעשית בשבילי פעם. לא שכחתי אף פעם את מה שעשית בשבילי. נכון, התרחקנו קצת, אבל אני לא שוכח את כל הטוב שהיית שם, ועשית בשבילי, ונתת, ועזרת, והיית. תדעו לכם, שאתה עושה את הדבר הזה, שאתה מרבה אהבה פה למטה, אז נהיית אהבה גם למעלה, אצל הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה בא ואומר לבן אדם, תודה רבה על זה שהיית שם בשבילי, אחד, זה גורם לו להמשיך לעשות טוב. הוא לא חושב שהוא עשה אף פעם טוב, שהוא היה לחינם. אלא הוא ימשיך לעשות טוב. כי הוא אומר, הנה הבן אדם הזה, שעזרתי לו פעם, תראו איך הוא לא שוכח לי את זה. תראו איך הוא תמיד, יש לו את זה במקום אצלי, הוא אצלי עמוק עמוק עדיין, את תוך הלב. מה מיד קורה? הוא ממשיך לעשות טוב. הוא מרבה חסד פה למטה. ואני אומר לכם את זה לפחות בשבילנו, שאנחנו נדע שבעזרת השם הסליחות ממש תכף הם בפתח, והמילה הראשונה שאנחנו אומרים אותה בסליחות, מה זה, איזה מילה זאת? בן אדם. בן אדם עליך נרדם. קודם כל, לפני שאתה דתי, או לפני שאתה רוצה להיות דתי אפילו, מה שהקדוש ברוך הוא הכי הוא מחפש מאיתנו, שנהיה בני אדם. אז בעזרת השם, אחרי ההקדמה של השיעור הזה, שכולו בעזרת השם יהיה מלא בסוד האהבה של שער האהבה באורחות צדיקים, ששם הוא מדבר על דברים גם של בן אדם לחברו, בין איש לאשתו, ואיך אנחנו בעזרת השם בשיעור הזה, אולי אנחנו נצא ממנו קצת יותר, אני אגיד שמחוזקים, אבל שלפחות נמשיך להרבות אהבה. אני אגיד לכם למה היה לי חשוב להכין את השיעור הזה.
ולמה הדבר הזה שהוא בשבילי, הוא ברומו של עולם, שזה דברים שאני למדתי אותם הרבה מהרב שלי, שזה בן אדם לחברו, כמה זה דבר שהוא חשוב, כמה זה דבר שהוא חייב שיהיה בכל יהודי, לפני שהוא בן אדם אפילו למקום. כי הגמרא אומרת במסכת יומא, שהקדוש ברוך הוא מוחל על עבירות של בן אדם למקום ביום הכיפורים. עוד פעם אני אגיד את זה, הקדוש ברוך הוא מוחל לך על דברים שעשית בינך לבינו ביום כיפור. אבל מה שעשית בינך לבין חבר שלך, מה שעשית בינך לבין חברה שלך, הקדוש ברוך הוא לא מוחל על זה ביום הכיפורים. כי בן אדם חייב לפייס את חברו. נכון, יום הכיפורים הוא רחוק עדיין, אבל הדין עצמו הוא לא מתחיל ביום הכיפורים, הוא מתחיל כבר בראש השנה. בראש השנה הקדוש ברוך הוא מתחיל את הדין של כל באי עולם. ולפני זה יש הכנה של חודש אלול. נגיד לכם למה הדברים האלה הם חשובים לי מאוד גם באופן אישי. אנחנו היום נמצאים בדור שהוא, במילים עדינות, אנחנו נמצאים בדור שהוא אנטיפט. דור שלא מביע הרבה רגש, דור שלא מביע הרבה חמלה. ואני לא מכליל, יש אנשים שהם יוצאים מן הכלל, יש אנשים שהם בכלל, אבל הכלל הוא היום שהכל עובר דרך הרשתות החברתיות, בצורה שהיא הרבה רובוטית. אתה רוצה היום להעביר מסר, אתה שולח בוואטסאפ, אתה לא מתקשר. אתה רוצה היום להגיד סליחה, אתה לא מתקשר, אתה שולח הודעה. אם אתה שכבר שולח הודעה. היום הדברים עובדים בצורה כזאת של אנטיפתיות. והיום, בשיעור הזה, בעזרת השם, אנחנו נלמד איך, אני גם אומר את זה סתם בלי שום קשר לזה, גם מי שמתייעץ איתי לגבי שידוחים, לגבי פגישות, אני מדבר עם לא מעט אנשים. אני אומר להם, אל תדברו בטלפון כמעט בכלל. להסתמס אף פעם לא. למה אני אומר את זה? כי בהסתמסויות האלה יש הרבה אי-הבנות. יש הרבה שחיקה של הקשר. אנשים לא מבינים אחד את השני. יש הרבה אי-הבנות. זה יוצר הרבה מחלוקות. זה אף פעם לא טוב. בגלל זה, בשיעור הזה היום באתי לראות איך אנחנו נהיים קצת יותר אנושיים, ופחות פחות, הרבה פחות ברשתות והרבה פחות רובוטים. שער האהבה מתחיל בראש ובראשונה במילים האלה. תקשיבו טוב מה אומר. האהבה הראשונה שבן אדם אוהב אי פעם זה אהבת בניו. בניו של האדם זה האהבה הכי גדולה שיש. אבא ואמא מוכנים לעשות הרבה והמון בשביל הילדים. אני רוצה להגיד הכל, אבל פגשתי גם הורים שלא מוכנים לעשות הכל בשביל הילדים שלהם. אבל רוב ההורים, רובם הם הורים טובים, שהם מוכנים לעשות הכל בשביל הילדים שלהם. בגלל זה אומר שער אהבה, דע לך, האהבה הראשונה של העולם, זה אהבת בניו. הילדים זה האהבה הכי גדולה שיש. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שהלכו לי אותו, הלכו לי את זה לפני איזה כמה ימים, ואני אומר לכם שזה, לקחתי את זה אליי לכל החיים, את הסרטון הזה. הראו לי את אחד מהמנהלי התיאטרון שיש לנו פה בארץ. זה בן אדם שהתחתן וההורים שלו נפטרו. הוא לא זכה שההורים שלו יהיו לא בהצגות שלו ולא לא בלידה של הילדים שלו, והם לא ראו את הנכדים והם לא ראו אף אחד. הוא אמר ככה באותו רעיון, הוא אומר, ההורים שלי לא זכו לראות את הנכדים שלהם. הילדים שלי לא זכו לראות את סבא וסבתא שלהם. אני אומר לכם, ככה הוא אומר, אני מופיע בהצגות עצמם, ואני אומר לכם שיש לי שם קטע, יש לי שם קטע שאני צריך בו לבכות. יש קטע בהצגה שאני צריך לבכות בו. אני אומר לכם. הוא אומר את זה ברעיון. הוא אומר, אני אגיד לכם את האמת, לא קשה לי לבכות בו. אני מסתכל על הקהל, אם יש שני כיסאות ריקים, אני מסתכל על הקהל ואני אומר שבכיסאות האלה הוא צריכים להיות ההורים שלי. ואז אני מתחיל לבכות שהם לא זכו לראות את ההצלחה שלי. הם לא זכו לראות מה הייתי ומה, ו,
ומה אני היום, זה לא בשבילי הרבה. הוא אומר יש לי את הרגע הזה שאני אולי קצת כועס, אבל אני יודע שהכל זה מת השם יתברך. אומר, ואין יום שאני לא בוכה עליהם, קשה לי להם שהם לא כאן, הלוואי והם היו כאן. בקטע הזה של ההצגה אני צורח מבכי, זה לא קשה, הוא אומר, זה לא קשה לי, הוא אומר. תדעו לכם שדרך השיעור הזה שהיום הכנתי אותו, אני רוצה שיש לי בו, יש לי בו רק, אני אגיד את זה עוד פעם, נגיד שזה חזון, שזה מטרה אחת, שניצא מהשיעור הזה הרבה יותר אוהבים. יותר אוהבים את הסובבים שלנו, יותר אוהבים את ההורים שלנו, יותר את החברים שלנו, את האנשים שקרובים אלינו, את האחים שלנו, שזה בעצם המהות של השיעור. אומר אורחות צדיקים שיש אהבה שמקלקלת את השורה. מה זה מקלקלת את השורה? הוא קורא לזה אהבה מקולקלת ביותר. אני קראתי לזה, שאני למדתי את זה, קוראים לזה אהבת אינטרס. אומרת המשנה באבות, פרק A, משנה ט' ז', כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל הדבר, בטל אהבה. אומר, ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. כבודו, אני רואה שהוא בקי, אה? בקי ביסודות, יפה. העיקר שתיישם, כן? העיקר שתיישם. שתיישם. אומרת המשנה באבות, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. אני רוצה רגע להגיד לכם משהו לפני שאני ממשיך. שתדעו לכם שמהשיעור הזה עכשיו, ממה שאני הולך עכשיו להגיד, יכולים לצאת מזה הרבה פירושים. אבל הפירוש העיקרי, אני אומר לכם שהוא ודאי. אומרת המשנה, מה זה אהבה שתלויה בדבר? זו אהבת אמנון ותמר. מי אלה היו אמנון ותמר? הם היו אחים חורגים. תמר היא הבת של דוד המלך, אמנון הוא הבן של דוד המלך, מאימא אחרת. נכון. רק מה הייתה הבעיה? אמנון היה מאוד מאוד מאוהב בתמר. אהבת עולמים. אומרת התורה, ומרוב שהוא אהב אותה, הוא נהיה חולה. אתם יודעים מה זה חולה? חולה אהבה. רבי עובדיה מברטנורה אומר, למה אהב אמנון את תמר? בגלל יופיה, בגלל שהיא הייתה יפה מאוד. אז הוא לא אהב אותה באמת, הוא אהב את היופי שלה. אבשלום אמר לו, אתה רוצה להשיג את תמר? אמר לו, כן. אמר לו, תראה, תמר היא אלופת העולם בלביבות. תגיד לה, שתכין לך לביבות מהחולי שלך, בזה אתה תתרפא בעזרת השם. אומרת התורה, וביקש שתמר תכין לו לביבות. הכינה לו לביבות. באותו יום שהכינה לו את הלביבות, היא קרא לו, הביאה לו את הלביבות, הוא ביקש שכולם יצאו מהחדר, הוא שכב, וברגע שהיא באה להביא לו את הלביבות, הוא תפס לה את היד, ולא עלינו, ביצע בה את זממו. עשה את מה שעשה. מיד אחרי שהוא סיים את זה, כתוב על אמנון, וישנאה, שנא את תמר. למה? בטל הדבר, בטל אהבה. את מה הוא בעצם אהב? הוא לא אהב אותה. הוא אהב את מה? כמו שברטנורה אומר, אהב את היופי שלה. אומר התפארת ישראל חידוש מאוד גדול, ותיקחו את זה אליכם. תראו מה הוא אומר. דלא את תמר אהב. הוא לא אהב את תמר. הוא אהב רק את עצמו. עבור ההנאה שהיה מצפה לעצמו ממנה. וההנאה היא הדבר האמצעי שבין האוהב לנאהב. תראו, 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 תראו מה הוא אומר פה. הוא אומר פה, תקשיב, הוא לא אהב אותה. אתם יודעים את מי הוא אהב? הוא אהב את עצמו. הוא רצה את ההנאה לעצמו. ואומרת התורה, ואיזה אהבה שאינה תלויה בדבר? זאת אהבה דוד ויונתן. אנחנו נדבר על זה בהמשך השיעור. למה דווקא אותם הביאו כ... אתם יודעים מה? אני אגיד לכם על זה משהו פה.
אומר, אתה יודע למה, אומר פה, הרב עובדיה מברטנור, אתה יודע מה זה אהבה שאינה תלויה בדבר? שהוא אמר לו, יונתן לדוד, אתה תהיה למלך על ישראל, ואני אהיה המשנה שלך. זה אהבה שאינה תלויה בדבר. למה? שואלים בגמרא, אחד הדברים ששואלים את האדם ביום, בבית דין של מעלה, ביום שהוא הגיע לבית דין עד גיל 120, שואלים אותו, תגיד לי, המלכת את חברך עליך? גרמת לו להרגיש שהוא יותר ממך? גרמת לחבר שלך שהוא יבין שהוא עומד מולך, שהוא יותר ממך ולא אתה ממנו? זה מה שעשה יונתן לדוד, אמר לו, אתה תהיה המלך שלי. אפילו שיכול מאוד להיות שלי מגיע יותר ממך, כן, היא הבן של שאול, אתה הבן של ישי, זה שני דברים אחרים. אמר לו, אבל בגלל שאני רוצה לעשות אותך למלך, אומר הברטנורא, מפה תלמד מה זה להיות חבר אמיתי. מי שעומד מולי הוא יותר ממני, לא אני יותר ממנו. אני נותן לו את ההרגשה הזאת שהוא יותר ממני. אתם יודעים, יש לי איזה מישהו שאני מכיר אותו, הוא חבר טוב. ופעם, לפני זה כמה זמן ככה, ישבנו כמה חברים. ישב איתנו מישהו שהוא בן 38. מישהו בן 38 לא התחתן. ישב איתנו מישהו בן 38, הוא עוד לא התחתן. שאלתי אותו, תגיד לי, פלוני, למה אתה לא מתחתן? אז הוא חייך לי כזה, ככה, חיוך כזה, ככה. אז החבר שלו מהצד אומר לי, הוא אוהב לעקוץ, הרב. אמרתי לו, מה זה אוהב לעקוץ? הוא אומר לי, הוא פרפר. כמו דבורה. כן, כמו דבורה, הוא אוהב לעקוץ. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, הוא נמצא עם בחורה, חד ושלום, עוקץ ובורח, זהו. אומר לי, ככה זה כבר 20 שנה איתו. אמרתי לו, אתה יודע, אמר את זה דוד המלך, כל רעמך בגלגל, כל רעמך בגלגל. אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, תדע לך שהכל בחיים זה מידה כנגד מידה. אם לא עשית תשובה על מה שעשית אי פעם, תדע לך, אתה תתחתן יום אחד, וכל מה שעשית לבנות ישראל, חד ושלום, יבוא על הבנות שלך. ואם לא עשית על זה תשובה, חד ושלום, זה יכול לבוא על הנכדות שלך. כי אתה גרמת מספיק צער לאנשים, עשית מספיק רע. בת ישראל היא בת ישראל קדושה, היא לא רכוש של אף אחד. אם יש בחורה עם שכל, באמת, אז היא אומרת לו, אם אתה רוצה לגעת, תשים את הבת. ואל תתני אף פעם לאף אחד להתקרב אליי אחד החתונה. כי ברגע שעשית כזה דבר, אם זה בת ישראל, תדעי לך שיהיה מזה רק שברון לב. יהיה מזה רק שברון לב. יצא מהדבר הזה רק דברים שהם לא טובים. אני אומר להם, אל תגיעו לשם, תמיד. תזכרו את זה. הרי לא לפני זה כמה זמן, איזה בחור מאלת התקשר אליי, שהוא היה חי על גג העולם. מה זה גג העולם? יש לו הכל בחיים. עשירות, כסף, בתים, אישה, ילדים, הכל. אבל מה הייתה הבעיה הקשה שהייתה לו? יש לך כסף, אמרנו את זה בהתחלה, אתה אוהב הרבה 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 מהעולם הזה, אם אין לך עירת שמיים. הרבה תאוות. הרבה תאוות. בראשם הייתה לו את הבעיה הכי קשה, הייתה לו בעיה של תאוות נשים. יש לו 4 ילדים, הוא פשוט ביום בהיר אחד עזב את אשתו עם הילדים, הלך התחתן עם איזה מישהי, היא הביאה לו בסוף ילד אחד, וגם לא עלינו, גם היא בסוף ברחה לו. למה? כמו שאמרתי בהתחלה, העולם הזה הוא גלגל. אם אתה גרמת פעם צער למישהו, אם אתה עשית פעם איזה צער למישהו, תדע לך, בסוף כל החיים יתהפכו עליך. בגלל שעשית את הצער הזה, אני אומר את זה, שלכן בימים האלה, כמה שיותר לא לגרום צער לאף יהודי. להפך, כמה שיותר בימים האלה להתחזק בזה הרבה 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 יותר. בקשר למה שאתה אמרת מקודם, שיש כאלה נשים שאולי זה מתאים להם, אני מבטיח לך שזה לא מתאים לאף אישה,
שישתמשו בה ויזרקו אותה. ואם היא כזאת, היא מאוד מסכנה. מאוד מאוד מסכנה. היא אישה שעברה הרבה דברים לא טובים, שהיא נותנת לאנשים להשתמש בה, נטו בשביל תשומת לב. תאמין לי. ואני מבטיח לכם, שאם נשאל פה אחד-אחד, אף אחד לא יגיד לי שהוא היה רוצה את זה לבת שלו. זה בוודאי לי שלו. אני בטוח בזה. ואני רוצה להגיד לכם שהדברים האלה של הצער לא עוצרים. לא עוצרים. וסליחה שאני ככה אומר את זה, אבל יש להרבה הרבה הרבה אנשים משהו שנקרא אהבות מקולקלות. הם באים ולא רוצה להגיד שהם יחוו או חווים את זה בצורה הכי קשה שיש. ובדברים הכי קשים שיש. יש אנשים שלא עלינו, הנה, איבדתי דווקא לא מזמן איזה מישהי, שלא פחות ולא יותר, באמת שאני אומר את זה באמת בכאב ענק, היא הלכה עם הבעל של אחותה, במשך שנה. הוא הבטיח לה ארמונות, הוא הבטיח לה דברים, הוא הבטיח לה את העולם. אבל כל מה שהוא הבטיח לה, התפוצץ לה ביום אחד בפנים. למה? כי זו אהבה מקולקלת. למה? כי זו אהבת אינטרס. למה? כי זו אהבה הכי קשה שיכולה להיות לאדם. זו אהבה מדומיינת, זו אהבה, היא התקשרה אליי שהיא כולה בוכה, היא ביקשה לעשות על זה תיקון, ואיך אני מתקנת את זה הרע, ואיך אני עושה, ואיך אני יכולה. אני אומר לכם, כל מה שאני שומע כל יום, אם זה מספיק טראומטי, אני כותב את זה לשיעור. תחשבו על דבר שהוא לא מספיק טראומטי. לפעמים אני גם לא כותב את זה. אומר לעצמי, וואי. מה, אם זה אנשים כאילו מתמודדים כל יום? אתם יודעים משהו? שלא אמרתי לכם את זה אולי עד עכשיו. אתם יודעים מה משותף לכל מה שסיפרתי לכם עד עכשיו? לכל השיחות שאני דיברתי עם האנשים? לכולם היה מכנה משותף אחד. לכולם היה אנשים סביבם שאמרו להם, די, מספיק. תעצרו את זה. זה לא שייך. זה לא מתאים. אתה עוזב את אשתך בשביל מישהי? אישה עם ארבע ילדים, אתה עוזב אותה בשביל מישהי? את הולכת ומפרקת את הבית, את הבית של מי? את הבית של אחותך? את הולכת עם הבעל של אחותך במשך שנה שלמה? אתם יודעים מה זה? זה משהו שהוא לא נתפס בשכל. זה משהו שהבן אדם, הוא לא יכול לתפוס את זה. אתם יודעים כמה בטח אנשים עצרו את הבחור ההוא, הרווק ההוא, בן 38, אמרו לו, די, המשפחה שלו, אתה כבר לא רוצה להתחתן, אתה לא רוצה לעשות עם עצמך משהו? תדעו לכם, שאומר אורחות צדיקים שאהבת עצמו, אהבת האדם, היא האהבה הכי קשה כמעט שיש. אתם יודעים למה? כי אומרת המשנה בנגעים, כל הנגעים אדם רואה. אני רואה מה לא בסדר אצלו ואצלו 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 ואצלה ואצלו ואצל כולם פה. הוא אומר, חוץ מנגעי עצמו, חוץ מהנגעים של עצמו, הוא רואה את הנגעים של כולם. ותדעו לכם, שאומרת הגמרא, אדם קרוב לעצמו, ולא רואה נגיע עצמו. אני אעזוב אותי הרב, אני אעזוב. אתה רוצה להעיר אותו מהמקום שהוא נמצא בו. לא מתוך רוע, מתוך אהבה. הוא אומר לך, לא. בואו תשמעו מה עבוד רבי נתן אומר. יש לך חברים, מקצתם מוכיחים אותך, מקצתם משבחים אותך. אומר, אהוב את המוכיח, ושנא את המשבח. יש לך חברים, חלקם אומרים לך, אין עליך, הלאה, את הכי יפה, את הכי חזקה באינסטגרם, את הכי תותחית, את הכי טובה, את הכי הכל. אומר אבות רבי נתן, אתה יודע מה אתה עושה עם האיש הזה? תסנה את מה שהוא אומר לך. אתה יודע את מי התורה אומרת שתאהב? את זה שמוכיח אותך. את זה שרוצה בטובתך. את זה שאומר לך את הדברים מאהבה. תשמע אחי, אתה חייב להשתנות. אהוב את המוכיחים, הוא שנא את המשבחים. למה? מי שמוכיח אותך, אוהב אותך באמת. הוא רוצה בטובתך. הוא רוצה שתפסיק להיות כזה בן אדם. אבל מי שכביכול אוהב לראות אותך בפריחה שלך, הוא תמיד ישבח אותך. מילה אתה לא תשמע ממנו אף פעם על איזה מילה שהיא לא טובה. דע לך, את הבן אדם הזה, אל תשים עליה אתך אף פעם. אומר הגאון מבילנה, הוא שכר לידו את המגיד מדובנה. זה שני גדולי עולם. אמר לו, המגיד,
הגאון מווילנה אומר לו, אני רוצה שתהיה לידי כל הזמן. אמר לו, למה? אני רוצה שתגיד לי במה אני לא בסדר. כי אני לא רואה את נגיעי עצמי אף פעם. אמר לו, אני אגיד לרב במה הוא לא בסדר? אמר לו, כן. כי בן אדם לא רואה נגיעי עצמו. אדם מאוד קרוב לעצמו. ככה אומר אבוד רבי נתן. אומר אורחות צדיקים, אהבת הממון, שזה אהבה מאוד קשה. שתדעו לכם, שזה הולך ביחד. מי שאוהב כסף, אוהב גם כסף, אוהב גם נשים, ואוהב גם אוכל. זה הכל ביחד. מי שחשקה נפשו בממון, אוהב גם את זה, גם את זה, וגם את זה. ומי שאוהב ממון, אומר אורחות צדיקים, לא יהיה מסע ומתן שלו באמונה. למה? הוא כל הזמן על מה יחשוב? איך אני עוקץ אותו? איך אני בא ואני לוקח ממנו? מסע ומתן שלו אף פעם לא יהיה באמונה. וחומד, ועושק, וגוזל, למה? להרבות כמה שיותר און. ומרוב חמדת העושר, יקפוץ ידו מן הצדקה. מי שאוהב כסף, לא אוהב לתת צדקה. חתום. בדוק, בדוק. מי שאוהב כסף, מרוב חמדת ממון, הוא גם לא ייתן אף פעם צדקה. למה? חשקה נפשו בממון. והכי גרוע, והוא יהיה גם צר עין. אם הוא יראה מישהו שיש לו כסף, בונה, למה לא יש וליין? בונה, למה לא יש וליין? למה? אז מה הוא יהיה? ישר יהיה צר עין. יסתכל על ההוא ככה, יגיד, אני גם רוצה רכב כמו שלו. אני גם רוצה. תראו מה זה. יש מלא אנשים שאני מכיר אותם, שהם לא אוהבים גדולים של כסף. חייב כסף, צריך כסף כדי להתקיים ביום יום, אבל שזה יהיה המהות שלך, בוודאי שלא. אני אומר את זה מפה לאנשים, וגם אנשים פה וגם אנשים בבית. תמשיך להלוות כסף בריבית עם כיפה וזקן. תמשיך. עם כיפה וציצית, תמשיך להלוות כסף בריבית. אתה רק מחמיר את המצב שלך עוד יותר. כי אתה בא בשם התורה, עם לוק של בחור דתי שלוקח כסף בריבית. אנשים לא יודעים, אתה רק מחמיר את המצב שלך אצל הקדוש ברוך הוא עוד יותר. למה? כי אומרת התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. אתה יודע למה? שניהם היו נראים אותו דבר. שניהם היו עם כיפה וזקן וציצית ופאות, תאומים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, את עשיו שנאתי. אתה יודע למה? הוא עשה עבירות, והוא נראה כמו הבן שלי, כמו בן אדם דתי, עם כיפה וזקן וציצית. אז מה רב, אני אזרוק את הכיפה? לא. תפסיק לעשות רע לאנשים. תפסיק לגזול. תפסיק לעשוק. תפסיק לעשות רע. תפסיק לאהוב את הכסף. תפסיק לחמוד ממון. תפסיק להרוס את עם ישראל. את זה תפסיק. אבל אל תבוא באצטלה, כאילו אתה בא לעזור לו ובעצם אתה בא לגמור אותו. אני אומר את ההצעה הזאת ללא מעט אנשים. אל תתפרנס מצער של אחרים. תתפרנס בכבוד. האהבה הרביעית שמדבר עליה, אורחות צדיקים, זה אהבת נשים. ואומר הרב, ואם תהיה לו אישה רעה, בעלת גאווה, היא תסיר מליבו את כל המצוות. והיא, הוא כותב, והיא תמשכהו אחריה. ומרוב האהבה אליה, אינו מאס פניו נגדה, ושומע להצתה. מי היה כזה? אומרת התורה, היה כזה קורח. אהב את אשתו, למרות שהיא הייתה אישה רעה, ומה בסוף? הוא שמע להצתה, ומה קרה? נפתחה האדמה, וכולם נפלו בתוך האדמה. ויקח קורח, אומר במדבר הבא, ויקח עצה מאשתו. אומר, והיא תביאו לידי מעללים רעים, וגם מרוב אהבתו בנשים, יסתכל בהם תדיר ויבוא לידי ניוף. מי שיש לו אישה בבית שממררת את חייו, בסוף אומר אורחות צדיקים, מה שיקרה, הוא יסתכל על נשים אחרות. זה מה שיקרה בסוף. אני רוצה להגיד לכם משהו, שזה לא יישמע לשתי פנים. אישה
אישה לא מחפשת כבוד. רובן ככולן מחפשות מילים טובות ופרגונים. אתם יודעים מי מחפש כבוד? גבר מחפש, בדיוק, גבר מחפש כבוד. הוא חי מזה. אם לקחת לו את זה, לקחת לו את החיים. אם אישה לוקחת מגבר את הכבוד, היא לוקחת לו את החיים. אם גבר נותן לאישה מילים טובות ופרגונים, זה עדיף על כל כבוד שהיא חשבה אי פעם יקבל ממנו. ושאף אחד לא יתה אתכם, רוב אנשים יגידו לכם שבבוקר הם מעדיפות מילה טובה מאשר כוס נס למיטה. רוב אנשים הם כאלה, לא כולם. רוב הגברים יגידו לכם שהם מעדיפים כוס נס למיטה ולא מילה טובה. למה? כי כוס נס למיטה זה כבוד. מילה טובה בבוקר זה פרגונים. אם אישה לוקחת לבעלה את הכבוד, לוקחת לו את כל החיים. אבל אם נתת לה מילה טובה, נתת לה את כל החיים. בגלל זה אני אומר להרבה אנשים, אם את תתני לו כבוד ואתה תיתן לה פרגונים, יהיה לכם הכל. ושאף אחד לא יתה אתכם. אישה מחפשת בחיים פרגונים והגבר מחפש כבוד. אספר לכם איזה משהו. לפני כמה זמן דיבר איתי יותר נכון, בעל של אושיית רשת מאוד מפורסמת. והוא אמר לי שזה שהיא אושיית רשת זה הרס להם את הבית. הילדים כבר לא מחונכים, היא כל היום בטיקטוק. כל היום היא מעלה דברים, כל היום היא באינסטגרם, כל היום היא מעלה, כל יום היא במקום אחר. אמרתי, אומר לי, והרב, שלא נדבר על בינינו, שכבר אין את הבינינו יותר. אמרתי לו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרתי לו, אתה יכול לדבר איתה? אמרתי לו, אין לי בעיה לדבר איתה. היא תשמע ממני? אמר לי, אני לא יודע, אני אשאל אותה. תשאל אותה אם היא רוצה לדבר איתי, אין בעיה. באמת, עניתי לה לטלפון, אחרי כמה איזה שעה היא עשתה לי טלפון, כן, שלום, מדברת פלונית. אמרתי לה, מה שלומך? בסדר, ברוך השם, תודה. כן, מה, הבעל שלי אמר שאתה רוצה לדבר איתי. אמרתי לה, אני רוצה לדבר איתך? חשבתי שהוא דיבר איתך וזה, אומרת לי, לא. אמרתי לה, תגידי לי, זה לא מפריע לך כל מה שקורה לכם בבית? אומרת לי, לא. אמרתי לה, איך זה לא מפריע לך? לא מפריע לך שאת לא איתו והילדים כבר לא ילדים ואין בישולים ואין כביסה והבית נראה כמו... אז יש לך עשרות אלפים שעוקבים אחרייך, נו, ומה זה עושה לך? אתם יודעים שהרבה מהשיעור הזה הכנתי בגלל המקרה הזה. היא קיבלה הרבה הרבה קומפלימנטים והרבה הרבה כבוד והרבה הרבה פרגונים והרבה הרבה לייקים והרבה הרבה תגובות יותר ממה שהיה לה אי פעם בבית. אז במה היא בחרה? במקום שנותן לה הכי הרבה במרכאות כפולות ומכופלות כוח להמשיך לחיות. ואז אמרתי לה, תראי, אבל בסופו של יום את לא הולכת הרי אישון עם הלייקים והתגובות, את הולכת אישון עם בעלך. בסוף בבוקר את שולחת את הילדים שלך, כאילו, למה את משקיעה את כל החיים שלך בדבר שהולך לאבל וריק בסוף? שזה כל השטויות האלה וכל את הורסת את הבית שלך. אומרת לי, אני מעדיפה את זה ואני רוצה את זה וזה מה שאני רוצה. וניסיתי לדבר איתה עוד קצת. לא רוצה להגיד לכם שהיא כבר התחילה להגיד הרבה דברים, הרבה דברים שהם בלשון המעטה, שהם לא לעניין. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אני לא שופט אף אחד. בחיים שלי אני לא שופט אף אחד. אבל למקום שהאישה הזאת הגיעה, יכולה להגיע כמעט כל אישה. כי היא מקבלת את מה שהיא מחפשת. ואני אומר את זה היום מפה, גם לגברים וגם לנשים. אף פעם אל תיפלו בפח הזה של הרשתות החברתיות. זה יכול להרוס את החיים של הרבה אנשים. וזה הרס. ולצערנו, זה גם ימשיך להרוס. כי אם אתה לא יודע להתנהג כמו בן אדם, במערכת שהיא זוגית, ואתה הולך ואתה מחפש את עצמך במקומות אחרים, אז דע לך, במקום לטפל בבעיה, אתה בורח ממנה. אף פעם אל תברח מהבעיה הזאת. ולכל האנשים שחז ושלום אני אומר את זה,
שמוכרות את עצמם ומוכרות את הגוף שלהם כאילו זה שוק בשר, תדעו לכם שאני אומר לכם את זה. ואני אמרתי את זה כבר באיזה שיעור שלי. אם הייתה אישה נכנסת לתוך ראש של גבר יום אחד, היא הייתה מתאבדת. היא לא הייתה מאמינה בחיים שלה שזה מה שהוא חושב עליי, שהוא מסתכל עליי, זה מה שהוא חושב עליי באמת. אני אומר לכם בשיא הרצינות, היא הייתה פשוט מתאבדת. השבוע הראו לי סרטון שהכאיב לי מאוד. שלחו לי איזה משפיענית אחת שאמרה, ואני מצטט אותה, גבר, רק אם יש לו כסף היום, אתה יכול לצאת עם אישה. ידע לך, אם יש לך כסף היום, אתה יכול לצאת עם אישה. אם אין לך, עדיף שתישאר בבית. ככה היא אמרה. אני רוצה להגיד לכם משהו לכם פה וגם לקהל שיש בבית. המשפיענית הזאת היא לא משפיענית, היא מושפעת והיא אפילו פושעת. כי היא לא חושבת מה הדור הצעיר הזה שהוא בכל הרשתות החברתיות, מה הוא שומע. ושהיא משמיעה את הדבר הזה להרבה מאוד אנשים, היא הורסת דור שלם. אנשים הורסים דור שלם בגלל הדברים שהם אומרים. והם לא יודעים כמה הדברים האלה הם חמורים, וכמה הדברים האלה יכולים להרוס בתים, ולהרוס אפילו, אני אומר לכם, להרוס חיים שלמים של הורים שגידלו את הילדים שלהם מגיל צעיר, ואז בא איזה משפיען רשת אחד, או איזה מישהו אחד, ובא והורס להם את הילד. הורס להם אותו לגמרי. בראשית רבה כותב, מעשה בחסיד אחד שהיה נשוי לחסידה. מה זאת אומרת? היו שני אנשים שהם מעל לצדיקים. חסיד זה אחד שעושה לפנים משורת הדין. הוא לא צריך לעשות את זה, והוא עדיין עושה את זה. היה נשוי לאותה חסידה, ולא העמידו בנים. לא העמידו בנים, לא היה ביניהם, לא היה להם ילדים. אמרו, אנחנו לא מועילים מהקדוש ברוך הוא בכלום. עמדו וגירשו זה את זה, התגרשו. הלך זה ונשא אישה רשעה, הלך התחתן עוד פעם, אמי עם אישה רשעית, והלכה זו ונישאת למישהו רשע. אומר הבראשית רבה, עשתה החסידה את הרשע הצדיק, ואילו הרשעית עשתה את החסיד רשע כמוה. ואומר, הווה שהכל מן האישה, שנאמר חוכמות נשים בנתה ביתה, ובאיוולת בידיה תארסנו. תדע לך, אופק צדיק שלי, שהמדרש הזה, הוא הולך במאה ספרים לפחות של שלום בית. שאני אומר להרבה נשים, תדעי לך שהכל זה ממך, והכל והכל, ואיפה האישה, ולמה האישה לא מקבלת את הכבוד שלה, כל הכבוד של הבית זה שם, המדרש הזה זה על זה. שהאישה יכולה להפוך את הבעל מצדיק לרשע או מרשע לצדיק. ממנה אנחנו לומדים את זה, אומרת התורה, אהבת אישה לבעלה, רחל אשת רבי עקיבא. שומרת התורה, מי זו הייתה רחל אשת רבי עקיבא? זו הייתה הבת של כלבא סבוע, שהיא הייתה בת של עשירים. בוא נגיד שהוא היה אחד משלושת העשירים בירושלים, אבא שלה. אבא שלה? ואומרת התורה שהיא רצתה להתחתן עם רבי עקיבא, אז אבא שלה אמר לה, אני מנשל אותך מהירושה. היא אמרה לו, אין בעיה, בוא תנשל אותי מהירושה. אני מוכנה. אם היא מתחתן איתו, הוא מוחק אותך. כן, אני מוחק אותך. וזה מה שקרה. הוא מחק אותה מהירושה והתחתנה עם רבי עקיבא. רבי עקיבא לא רק שהוא לא היה תלמיד חכם, הוא היה רק עקיבא אז, הוא היה עם הארץ ורועה צאן. נכון. הוא היה, בוא נגיד בלשון שלנו, לא הבין שום דבר מכלום. לא, בדיוק, לא ידע קרוא וכתוב. אבל מה? היא האמינה בו. היא האמינה בו בצורה שהיא שלחה אותו ללמוד, אפילו שצחקו עליו, אבל היא המשיכה. והיא לא הפסיקה, אתם יודעים למה?
אומרת התורה, זה היה תמיד רק בשם אהבה. בגלל שהיא אהבה אותו אהבת נפש גדולה. בגלל שהיא לא הייתה מוכנה, הוותר עליו אף פעם. ואומרת התורה, אין הברכה שורה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. כל הברכה בבית וכל מה שזכה רבי עקיבא אי פעם, זה רק בשביל אשתו. ובזכות אשתו. בשביל זה בזכות. ככה אומרת הגמרא. למה? בגלל שאף פעם בחיים היא לא ויתרה עליו. זה בדיוק מה שאומר המדרש, שהיא עשתה אותו מבן אדם שהוא עם הארץ. זה לא צדיק יסוד עולם. בזכותו יש היום תורה שבעל פה. רבי עקיבא היה גדול הגדולים שבכולם. אני הולך עכשיו להגיד משהו שהוא קשה קצת, אבל אני רוצה שתיקחו את זה בשתי ידיים. בסדר? אני שואל, איך אתה יכול להסתובב ברחובות וללכת עם עצמך לעבודה בבוקר שאתה בוגד באשתך? כאילו כלום. איפה הלב שלך? איפה המצפון שלך שעבד? תדעו לכם, זה מראה המון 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 על בן אדם, שתדעו לכם את זה. גם אישה שבוגדת בבעלה והולכת בחשאי, זה חוסר אמון מוחלט. והוא והיא עושים מעשים נבזים כאלה. זה הרס הבית. זה חורבן הבית שאין כדוגמתו. חוסר אמינות אצל בן אדם, חוסר אמינות אצל בן אדם, זה הדבר הכי מסוכן שיש. לא משנה מי אתה, לא משנה מי את. אם לא, לא משנה מי אתה, לא משנה מי את. אם לא טוב לך, אם לא טוב לך, תתגרש. יש מצווה כזאת שבתורה. אני לא דוגל בזה. אבל אם כבר התחלת או התחלת לעשות כאלה מעשים מכוערים, אז תעשה טובה לעצמך ולמשפחה שלך, ותעשה את זה. או תעשי את זה. אבל אתה יודע מה הם אומרים לי? הם אומרים לי, אבל הרב, הילדים, אני אומר להם בדיוק. אני אומר להם בדיוק, הילדים. אתה יודע איזה בושה זה לילדים? שההורים שלהם בוגדים אחד בשנייה? אתה יודע עם איזה קטם, אתה יודע עם איזה קטם הילדים האלה גודלים? אתה יודע עם איזה קטם בנפש הילדים האלה חיים? בדיוק. בשביל הילדים אל תעשה את הדבר הזה. בשביל הילדים אל תהיה בן אדם כזה, אל תהיה אישה כזאת. נטו ורק בשביל הילדים. תזכרו את זה. גבר שלא שומר על העיניים שלו, לעולם לא יכול לאהוב את אשתו באמת. הוא כל הזמן רואה ומסתכל במשהו שהוא הרבה יותר יפה, במשהו שהרבה יותר טוב, אם זה בים, אם זה במקומות אחרים. הוא אף פעם לא יכול לאהוב את אשתו באמת. אתם יודעים למה? כי אחרי זה שהוא נכנס הביתה, והוא רואה אותה, אולי אחרי 2-3 לידות, היא לא כבר נראית כמו שהם היו בני 19-20, היא כבר נראית אחרת. אז הוא אומר, מה הקשר בין מה שראיתי עכשיו למה שאני רואה עכשיו? אין קשר ביניהם. אבל גבר ששומר על העיניים שלו, זה גבר שאוהב את אשתו לעולמים. הוא יסתפק בה, הוא יהיה רק איתה, הוא יאהב רק אותה, ואיש והיא תהיה שם תמיד הכי יפה בשבילו. איזה גבר שולח את אשתו למכון כושר או למאמן אישי? איזה מין גבר זה? שולח את אשתו לרוץ במקומות לא צנועים, עם בגדים לא צנועים, או למאמן אישי או למאמן כושר שנוגע בה. תרים מפה, תעשי פה, תזוזי לפה, ונוגע באשתך יתומתום. היה לי איזה מעשה כזה לא מזמן. היא אמרה, הרב, הייתי בטוחה, הוא אומר לי, הרב, היא אמרה לי שהוא בכלל, הוא אוהב את הצד השני, הוא לא... ובסוף, מה אני תפסתי? בסוף אני תפסתי אותה ביחד איתו. לכן אני אומר לכם, גם לגברים וגם לנשים פה, אל תהיו תחת אהבות מקולקלות. תהיו תחת אהבות שעושים לכם טוב בחיים. אם יש לכם אנשים כאלה סביבם, תתרחקו מהם. אם יש אנשים כאלה סביבכם, אני אומר לכם, תתרחקו מהם. כי אנשים כאלה שהם לא אמינים, או שהם בוגדים, זה כמו מגנט. וסליחה שאני אומר לכם את זה. מי שעושה את זה הוא בן אדם גם בלי לב. בלי לב. כי אם היה לו לב,
הוא לא היה עושה את זה. אם היה לו לב, היא לא הייתה עושה את זה. אם היה לה לב, היא לא הייתה עושה את זה. לא טוב לך, אף פעם אל תסתכל בחוץ. אם לא טוב לך, תטפל בזוגיות שלך. לא הצלחת לטפל, יש מצווה בתורה, קוראים לה גט. גט זה ראשי תיבות, גם טוב. גם טוב? גם טוב. לא יסתדר, זה גם טוב. אבל אל תהיה בן אדם שהוא חולני, שכל היום הוא מסתובב ומחפש. אל תהיה אישה חולנית שכל הזמן... אני אומר לכם את זה היום פה, שתדעו לכם, שיהודי פוגש יהודי, אף פעם אל תחשוב על האינטרס שמה שאתה יכול להוציא ממנו. זה לא הדרך של היהודי. כותב רבנו בחיי, בשער הפרישות, הוא אומר, ישנו כוח האדם שנקרא כוח הלקיחה. כוח הלקיחה, כל אחד מאיתנו נולד איתו. שהוא רוצה תמיד מה? לקחת. כל העבודה של היהודי בעולם זה לדעת לתת. בגלל זה, הוא אומר, בהתחברותנו עם בני אדם, תן להם סבר פנים יפות, ותמיד בשמחה, ותמיד תהיה בהכנעה, ובשפלות, ובלשון שירקה, ואף פעם אל תחשוב איך אתה לוקח מהם, אלא תמיד איך אתה תמיד נותן. אם זה בחוכמה שיש לך, תיתן. אם זה בהמון שיש לך, תיתן. אם זה במשהו שאתה יכול לבוא ולעזור לו, יהודי תמיד שהוא מוצא יהודי אחר, תחשוב איך אני מה, איך אני בא ונותן לו. בדיוק, בדיוק. לפני חודש הייתי ברחובות, באתי להיכנס שמאלה באיזה רמזור, איתתתי שמאלה עם האוטו, עם הרמזור, באתי להיכנס, הוא לא ראה שבאתי להיכנס, מישהו נכנס בי, בום, עם האוטו. עשיתי פרסה ברמזור, חשבתי שהוא יבוא אחריי. הוא לא בא אחריי. אני אשם. הוא פגע בי, אבל אני אשם שאני נכנסתי. צרתי את האוטו בצד. פתאום אחרי כמה דקות הוא מגיע. לא עובר איזה כמה דקות, הוא מכנה מלפני את האוטו. קיה ספורטאז'. יוצא מהאוטו מישהו ככה, שטריימלים וזה, ולפני שבת זה היה. תקשיבו. הוא יצא מהאוטו, הוא שואל אותי, אתה בסדר? אמרתי לו, כן, אני בסדר. אומר לי, אתה נפגעת, הכל בסדר איתך? אמרתי לו, הכל טוב, משתבח שמו. אז הוא בא לאוטו שלי לראות איזה נזק יש לי. אמרתי לו, לא, הכל שטויות, מה זה, זה פח, הכל טוב. עברנו לאוטו שלו. מסתכל על האוטו שלו, אומר לי, אתה רואה, זה, יש פה שריטה וזה. הוא אומר לי, אבל עזוב שטויות, הכל זה. הוא בא להיכנס לאוטו. אמרתי לו, אתה מוכה לי? הוא הסתכל עליי ואמר לי, כל המשפחה שלי נספו בשואה. איבדתי את כולם בשואה הארורה. נראה לך שאני לא אמחה ליהודי על חתיכת פח? זה שטויות, הוא אומר לי. אתם יודעים כמה למדתי מהסיפור הזה? מישהו אחר יכול להגיד, זהו, עכשיו אני עוקץ אותו, הוא אמר לי שהוא השם, אני מקליט אותו, אני זה. זה לא דרך העם היהודי. דרך העם היהודי זה לבוא לראות איך אני מוכל, איך אני מעביר, איך אני מפשר, במיוחד בימים האלה. אומר שלמה המלך, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה, אם ייתן איש את כל און ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. תדעו לכם שרוב האנשים נפגעים היום, כי הם שמו את הלב שלהם על השולחן. ככה אמר שלמה המלך. על מי? אומר גם המדרש, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישטפו, אז זה על דוד המלך, נאמר. למה? דוד המלך, כל מי שאל בא ומבקש ממנו עזרה, היה עוזר לו. דוד המלך, כל בן אדם שהיה בא אליו ומבקש ממנו עזרה קצרה, קטנה, היה ישר נענה לו. לפעמים הצמד מבטחך בחברה טובה, יושבת איתה ומספרת לה הכל. נותנת לה לאכול, מכניסה אותה לתוך הבית שלך, שופכת בפניה את הלב שלך. אומר, ועל זה דוד המלך בוכה וצועק, גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב. מה זה איש שלומי אשר בטחתי בו? איש שעשיתי לו שלום. איש הוא היה יד ימיני. אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הבאתי לו לאכול אוכל בבית שלי. מה הוא אומר? הגדיל עלי עקב.
כל מה שסיפרתי לה כל החיים, הלכה ופתחה עליי, ביום שהיה בינינו ויכוח, או ביום שאמרתי לה לא, וכל החיים אמרתי לה כן. תדעו לכם, אני אומר את זה פה, תחשבו תמיד טוב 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 למי אתם שמים את הלב על השולחן. תחשבו תמיד, תמיד, למי אתם באמת באים ונותנים את הלב שלכם. לא לכל אחד זה מגיע שתשימו לו את הלב על השולחן. יש אנשים שזה לא מגיע להם. אתם יודעים איך תדעו את זה? קודם כל הרבה תפילה להשם. הרבה הרבה תפילה להשם. שהאנשים, שהשם יזווג לי אותם, זה יהיו אנשים עם לב. זה יהיו אנשים שלא יכפרו אף פעם בטובה שלי. זה יהיו אנשים שאף פעם לא יהיה בינינו שום דבר של אינטרס. וזה תמיד הייתה, אומרת התורה, אהבת דוד ויונתן. זה אהבה שלא הייתה תלויה בדבר. חבר אמת. חבר שאף פעם לא היה בינינו שום דבר של שקר. רק תזכור תמיד דבר אחד, שלא תתאכזב ממנו. אל תשים את הלב שלך על השולחן לאנשים שלא שווים את זה. השיעור הזה עוד ארוך, אבל היה חשוב לי לבוא ולהעביר את הנקודה הזאת של מה זה אהבה באמת, שלא נחיה תחת אהבות מקולקלות, שלא נחיה תחת מקומות שאנחנו לא צריכים באמת להיות בהם, שלא נהיה עם אנשים שאנחנו לא צריכים להיות איתם, כי יש אנשים שהם חושבים שהם על גג העולם והם עושים לך את הכי טוב שיש, והם באים ואתה חושב שהם איתך, ובסתר אתה מגלה שהם לא איתך, הם רק באים וחותרים תחתיך. אתה תלמד לבוא ולזהות. אני לא אומר לכם עכשיו חד ושלום להפסיק לעשות טוב לאנשים. תעשו טוב, אבל אף פעם אל תצפו ממישהו אחר שיחזיר לכם טוב, בדיוק. בעזרת השם שכל הדברי תורה שאמרנו אותם יהיה להצלחת הבית הקדוש הזה. אמן. להצלחת המשפחה יקרה, משפחת בן שושן. אמן. הקדוש ברוך הוא ייתן להם ברכה, הצלחה. אמן. בעזרת השם, בן זכר של זרע בת נעמה, בעזרת השם, שיהיה פרנסה טובה, ישועות ונחמות בעזרת השם, ושכל הדברי התורה שאמרנו עכשיו יהיה בעזרת השם רק להצלחתם ולישועה גדולה בעזרת השם, ושתמיד בבית הזה יהיה כל ססון, כל שמחה, כל חתן, כל קלה, וקולות בעזרת השם של בכי כזה של תינוקות במהרה בימינו, ושגם נגיד שכל הדברי התורה שאמרנו אותם יהיה גם בעזרת השם להצלחה של התורם של הצילום שלנו היום, של השיעור הזה בכלל, להצלחת כל משפחת רי ובראשם אבי ומור, זוג שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם, ויתן להם ברכה, הצלחה בכל מכל כל, ושיתן הצלחה לשני הבנות שלהם, לאימנואל בת מור ולאיה בת מור. תודה רבה לכם שהקשבתם לי, מי ייתן תמיד אנחנו נפגש בשמחות טובות, ישועות ומנחמות בעזרת השם. אמן. במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא את כל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.